כאן איתך, את המנהיגה להווייתך, מחוללת מרכבתך והקשבה לכל הכוחות המחוללים ביצירה, מנצחת מתוך ליבת הגלגל, במעגלים הולכים וגדלים, אישה היודעת, הנוהגת בעצמה, באהבה וברוגע, מתוך הקשבה ויצירתיות אין סופית. אישה היודעת לכוונן ולתת כיוון, מתוך תקשורת עמוקה עם ההוויה, בעדינות, נחישות ועוצמה פנימית. את האישה שלא שוכחת לנשום ולהישאר נאמנה למקצב ליבך ומהות נשמתך.